יש לי זיכרון הכי טוב בעולם. אתם יושבים עם מישהו ואומרים, אתה יודע מה? יש לי זיכרון חבל על הזמן. אני יכול לזכור אוסף של המספרים. רוצה לבדוק? בבקשה. אני אכתוב עכשיו מספרים על הדף. מה שבא לי. ומתחילים לכתוב. או למשל, 5, 2, 7, 8, 3, 6, 5, 4, 1, 4, 0, 5, 7, 3, 2, 2, 4, 5, 6, 1, 5, לא, 0, 5, 4, 4, 9, 1, 2, 4, 1, 1. הנה. עכשיו אני יכול להגיד לך כל המספרים האלה. קח דף, הוא לוקח דף, ואתם מתחילים לאט לאט להגיד לו מספרים. 5, 2, 7, 8, 3, 6, ולה. וואו, איזה זיכרון. אבל אין פה שום בעיה להגיד כל המספרים האלה. מה אנחנו יודעים? שבארץ שלנו מספרי טלפון, טלפון, הם בעלי 10 ספרות. אז פה אני לא כתבתי 0, כתבתי פלאפון של אמא, פה פלאפון של אבא, פה פלאפון של סבתא, פה פלאפון של חבר או חברה, מה שאתם רוצים. אני חושב שכל אחד מהם יודע בעל פה מספרי הטלפונים. איזה קסם, אה? אבל כן, אפשר להפתיע. אפשר לעשות את ההפתעות מאוד מאוד גדולות, וכולם אומרים, וואו, איזה זיכרון יש לו. תודה רבה. כל טוב. להתראות.